נורא. פלסטינים תקפו עמדת מגע וכמעט עשו לינץ' בחייל. הוא לא העז לראות בגלל הוראות הפתיחה באש. כמובן. רונית, את יודעת שאני לא ימני, נכון? אוקיי. אבל אני באמת לא מבין את השמאל. הרי הם רואים שהכיוון שלהם לא מצליח. מה לא מצליח? הרי הם רואים שכל ההבלגה, הוויתורים, מסירת השטחים, זה רק מרחיק את השלום, רק מציג את ישראל באור מגוחך ומחליש אותה. נו, מה לא מצליח? ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. התוכנית שמאמינה באמת, אבל מקפידה לא לערבב את האמונות שלה עם העבודה. ונפתח בכמה ידיעות. ראש הממשלה נתניהו הודיע על הקדמת הבחירות. במערכות העיתונים מתכנסים כבר הערב להחליט מי ינצח בסקרים, באיזה הפרש, ומה היו ההסברים לטעות. מטוסי חיל האוויר ירתו מטוס ללא טייס שחדר לשמי ישראל. ממשלת ישראל מסרה, כבר היינו עדים בעבר לחדירה של מטוס ללא טייס, רק שבפעם הקודמת הוא ריסק את עצמו לבד. בארצות הברית מנסים להסביר איך מיד לאחר שברק אובמה נוצח באימות הטלוויזיוני מול מיט רומני, נתוני האבטלה ירדו לפתע ל-7.8%. פרשן בכיר אומר כי הסיבה היא האימות עצמו, שלראשונה גרם לנשיא אובמה להבין שהוא צריך להתחיל לעבוד. שוב, התלקחות בדרום, וכרגיל, יש אססים אלי קרב ומעלים את השאלה מדוע צהל אינו מגיב חזק יותר. שלום לבונה עדר. שלום רונית. שלום מיכנן. שלום שלום, אז באמת בונה, לא שאני סס אלי קרב. חלילה. אבל הם ירו עשרות טילים, למה לא מגיבים חזק? כי הרי זה בדיוק מה שהם רוצים. למה? ככה, הם מנסים להסיט את תשומת הלב מהעניין האיראני. ולכן אסור להגיב. הבנתי. אז מה שצריך זה להמשיך לפעול נגד איראן. מה פתאום? הרי זה בדיוק מה שהם רוצים. אבל למה? תחשוב, כשאתה כל הזמן מחבל להם בפרויקט הגרעין, ומונע מהם להשיג פצצת אטום, מי מרוויח מזה? אנחנו. באמת, אלחנן, מי שירוויח מזה הם המשטרים האסלאמיסטים שעולים בכל ארצות ערב. זו בדיוק המטרה שלהם. ככה הם מגייסים את דעת הקהל, מציסים את ההמון, משכיחים שהם הבעיה האמיתית. אוקיי, הבנתי. הבעיה האמיתית זה המשטרים הקיצוניים בארצות ערב. בדיוק, סוף סוף. ונגדם צריך לפעול במלוא העוצמה. מה פתאום השתגעת? איזה מין רעיון זה? זה הרי בדיוק מה שהם רוצים. למה? למה? כי זה נותן הצדקה לחמאס לראות טילים על הדרום בלי הפרעה. אז מה הפתרון? מה שאנחנו אומרים תמיד. מה? לתת להם את מה שהם רוצים. אחת מכל חמש נשים ברוסיה רוצה להינשא לולדימיר פוטין. הארבע אחרות עדיין בחקירה. למרות ניסיונות הגישור, יקיימו תנועות השמאל שתי הצהרות נפרדות לזכר יצחק רבין. פרשנים הסבירו כי העוינות בין הצדדים בנושא השלום והאחווה עמוקה מכדי שניתן יהיה לגשר עליה. החמאס והג'יהאד האסלאמי ירו על יישובי עוטף עזה 55 פגזים שגרמו נזק למבנים והרגו עז. ארגון עז א-דין אל-קסאם נשבע לנקום. כן, אז אתה רוצה להיות עורך מוזיקלי אצלנו. כן. באיזה מוזיקה אתה מכיר? אני מכיר... כן, אבל מוזיקה ישראלית נניח? ישראלית אני לא... לא מכיר, אני מכיר... Are you ready? אולי רוק או ג'אז? מה זה? קלאסית. מוצרט? מוצרט, מה קשור שוקולד למוזיקה? מה עם שנות ה-60, 70, לדזפלין, קווין, ביטלס? ביטלס אני מכיר, בטח. יש להם אחלה רימיק, זה... זה רק... כן, אולי בריטני ספירס? ריאנה? מדונה?
לא מכיר את השמות האלה שאתה אומר, אני מכיר. הבנתי, הבנתי, הבנתי. בסדר גמור. אני שמח להודיע לך שהתקבלת בתור האורך המוזיקלי של חדר הכושר שלנו. תודה. מזל טוב. תודה. אתה יכול להתחיל מעכשיו? שעת האפס. יום אחד החליטו הספרות לערוך מסדר מיוחד, וכולם הסתדרו בשורה מ-9 ועד 1. רק האפס עמד שם בצד והביט בבוז. שאני עמוד איתם? בלעדיי הם לא מסוגלים לזוז. מי הם בכלל? מה שמם? 7, 2? בלעדיי לא יוכלו לספור את אצבעות שתי הידיים. מתי הם יבינו שפשוט אני מתת האל האנושות? אני מעגל מספרים, בכלילות מעביר את המסר. לקחתי ערוץ אחד והפכתי אותו ל-10. אני הכי מפורסם והכי חביב, עליהם לסגוד לי, משחר ועד מעריב. כך הפך האפס לענק תקשורת. דיבר על כלכלה, פוליטיקה ומסורת. הקשיבו לו קשב רב, חתמו איתו חוזים, נתנו לו מזכורת עם הרבה אפסים. הוא היה בטוח שהוא מעל כולם, חצי אל. אל כולם התחצף, העליב וזלזל. הוא לא הבחין איך ככה בשקט, ספרה אחר ספרה ממנו מתרחקת. כי לאחד כזה סנוב ורע לב, מקשיבים הרבה פחות ממה שהוא חושב. ורק באיחור גדול, באימה, הוא קלט שבלי האחרים, הוא חסר ערך באופן מוחלט. הוא חייב מישהו לצידו בכל נאום, אחרת הוא סתם אפס, שום כלום. הוא נבהל, דרש מהממשלה להתערב באופן דרמטי, וצעק, החיים בלעדיי, זה פשוט לא דמוקרטי! אבל איש לא סס אותו להושיע. האמנם? שעת האפס הגיעה? כי אפס הוא אפס, מה יש להסביר? עיגול נפוח, ובעיקר מלא אוויר. גם אם את עצמו יכפיל, זה לא יעזור. עדיין איש לא יוכל אותו לספור. אז לך, כבוד האפס, יש לנו המלצה, או אם תרצה, קרא לזה עצה. נצל את הזמן, כל עוד הפרשה הזאת נמשכת, כדי ללמוד איך טיפה להצניע לך. הוגו צ'אבס נבחר שוב לנשיא ונצואלה וקיבל ברכות ממנהיגים רבים בעולם, כולל אחמדינג'אד ואובמה. הנשיא האמריקני הסביר כי לשלושתם יש הרבה מן המשותף, הם מאמינים בצדק, בשוויון, והם לא צריכים את ארצות הברית. המחלקה לפוליטיקה וממשל באוניברסיטת בן גוריון תיסגר לאחר שנקבע כי היא מנהלת קו פוליטי חד צדדי בעל נטייה ברורה לשמאל. אחד המרצים במחלקה אמר, זו סתימת פיות פוליטית, הרי המחלקה פועלת במשך שנים בלי שאף אחד מהמתנגדים משמיע קול. נסיים בידיעה משמחת, פיוס בין ברק לנתניהו. ראש הממשלה נפגש לשיחה אישית עם שר הביטחון לאחר שהאשים אותו בסטייה מהדרך אותה התוותה הממשלה. השניים הגיעו לפשרה, לפי הברק מודה שטעה, ונתניהו מודה שלממשלה שלו אין שום דרך. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. עיתונות אמיצה, פם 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 פ